התקבל אירוע בקריאת חיים על מנגל שבוער ויצא מכלל שליטה באמצעות מכלי גז. בתים של משמרת ג' מתחנת קריות הגיעו למקום, זיהו אש ודאית מתוך המרפסת. בערך חזקה שתפסה את המרפסת, את הפרגולה. כרגע הצוותים השתלטו על השריפה, ממשיכים בפעולות כיבוי וקירור של המכלים. כמובן צריקה במקומות, לוודא שלא חדר עשן למבנים נוספים. פרטים בהמשך.